ג'יזוס! ישוע, מה קורה אחי? אתה עדיין תקוע במדבר הזה. השטן שוב לא בא למיטת. זרק עליך גוסטין. שלום עלייך דוט. לא, השטן לא בא, הוא התקשר אליי ואמר כי אינו יכול לבוא כי אין לו רגליים. אבל רגע, הוא בעצמו סלייד לך בדאמס להיפגש, לא? לא, זה היה בפעם הקודמת. ולמה המצב עכשיו? ועכשיו אני בעצמי באתי לכאן, כי הבית בו גרתי התמוטט. מה קרה? רעידת אדמה או משהו? טיל איראני פוצץ את הקריב שלך. לא, דוט, בונים טיפשים לא הזינו לי משלי, ולא בנו את הבית ההוא על סלע והבית עצמו התפורר. איך הוא התפורר? האם הוא נבנה מחול? לא, הוא נבנה מברזל וטיט, כמו רגלי האליל מחלום נבוכדנצר. די. בחלום הזה אבן נפלה מהשמיים ופשוט קרשה את הפסל הזה עם ראש זהב ורגליים מחרס. על הבית שלך, מה? נפל איזה מטאורית סס? לא, דוט, מטאורית לא נפל על ביתי, הוא התפורר מעצמו. סורי, אבל איך זה? בתים לא מתפרקים ככה סתם. הם חזקים אש עכשיו, בונים אותם מבטון מזוין. הבוי דוט, מה שאתה קוראת בטון מזוין, זה בדיוק כפות האליל מברזל וטיט. כי בטון הוא טיט ומתפורר הוא כמו ארמון חול על חוף תל אביב. אבל עכשיו כל הבתים בעולם בונים מבטון מזוין. בישראל עושים אותם אקסטרה חזקים עם ממדים סופר קילר, שתילים לא יפוצצו אותם. זה בהתחלה הבטון מזוין חזק, אבל אחרי 50 שנה הוא מאבד את חזקו. ואחרי 100 שנה בתים כאלה מתפוררים. או יש, אבל מתחילת המאה ה-20 כל הבתים בונים מבטון מזוין. מה, כל הבתים ששיט מתחילת המאה ה-20 מתפרקים עכשיו? כן, דוט, מתפוררים. לפיכך עכשיו בישראל טכנית התחדשות עירונית חדשה. אפשר לקחת בית ישן מתקופת בן גוריון, לחזק את היסודות ולהוסיף עוד קומות, אבל עושים הם הכל לא נכון, כי את הבית הישן צריך להרוס ולבנות חדש. והם מוסיפים עוד קומות, והחלק הישן בכל זאת יתחיל להתפורר. איזה בסה. אז ממה לבנות בתים? אם רוצה אתה לבנות בתים למלכותי, אשר עומדת 1000 שנים, לבנות צריך מאבן. כן, מאבן, כמו שבונים בתים בירושלים. לא דוט, בתים בירושלים לא בונים מאבן, אלא בונים מבטון מזוין ומצפים את החזיתות באבן ירושלמית. הם מרמים את עצמם ומאבון כזה ברבים בבתים כאלה מתקררת האהבה. ולא רוצה עוד האיש שתשתבו האהובה, והאישה משתגעת והולכת לפסיכיאטר, אשר רושם לה כדורים שמהם האישה נעשית עוד יותר משוגעת ומנהלת את בעלה. הילד הקטן רואה שהוריו מתקוטטים ונעשה לראש בבית, לא יעמוד בית כזה, שבו תינוק מנהל הכל. או יש ויש, איזה דיססטר. אז מה יהיה? תגיד לי, ישוע. ניסיונות עצומים מצפים לבני אדם בגלל חמדנותם וטיפשותם, בונים הם ארצות שלמות מבטון מזוין, ותחנות כוח גרעיניות, וגשרים, וכבישים. אבל כל זה אינו בר קיימא, בעבר בני אדם הזינו לי והלכו אחרי משלי. אבל אחר כך פרצו מלחמות גדולות והריסות גדולות, כדי להשתקם במהירות, החליטו בני אדם לבנות מהר, בהתחלה הם ידעו, שעריהם החדשות נבנו רק ל50 שנה, אבל אחר כך שכחו על זה, והחליטו שהם שולטים באדמת אבי וסרו מחוקי התבורה. נעשו הם חמדנים ושקרנים. החליטו שבתיהם הזמניים, לעולם יתגאו הם, שכחו הם חוקי אבי ומשלי, אבל לכל מגדל תל אביבי יש מועד. לא תעמוד העיר הזאת, אלא תהרס מהזמן, וכאשר יפלו מגדליהם הגאים והגבוהים, יחיו הם באוהלים ויבוא חג הסוכות וכל אחד יהיה חסרי בית, ולא ידכאו עוד אחד את השני, כפי שהשפילו את חסרי הבית ופליטים פלסטינים, אלא עצמם יהיו מושפלים ומדוכאים. ומה לעשות, ישוע? אולי אנחנו צריכים להתחיל לעשות לך פולוואפ ולאבא שלך כדי למצוא סולושן. לא דוד, אני ואבי שבשמיים נתנו לבני אדם ישועה בחוקים ובמשלים. ולא יעזרו תפילות נעלות להציל בתים מהריסה, ויהיו סיבלות גדולים בארץ והריסות גדולות,
כך ששכחו בני אדם איך לבנות בתים, כדי שיעמדו הם 100 שנים. ועיר הקודש ירושלים, שצריכה להיבנות כולה מאבן. לא בונים מאבן עוד ומרמים הם את עצמם, ויבוא הזמן הנורא ההוא, כאשר יהיה צריך לנוס ולהסתתר במערות בין הסלעים מזעם אדוני צבאות.